לך דבר יותר גרוע מזה שבן אדם מנסה להשתלט על מישהו יותר חלש ממנו ולהרע לו. לא משנה מזה. יש כלל, אלוהים ישיג את נרדף. מי שנרדף ורודפים אותו, השם מציל אותו. לא משנה מזה. אפילו יגוי. רודפים אותו, השם יציל אותו. במה אתה חושב שאתה יותר טוב ממנו? אתה כולך טיפה סרוחה, מאיפה הגעת? איזה רעש וצלצולים אתה עושה? כאבי בטן אתה לא עומד. ללשול קטן אתה מתפרק. למה אתה מנסה להציק לאנשים? אם רואים אותך חלש, אחי, ינסלו לך את המעיים, ינסלו לך. אבל אסור לפחד מבני אדם. אסור לפחד מבני אדם. יש דברים שאסור לך לעבור את הגבול. למשל, בן אדם בא אליך, אומר לך, תשמעו, וזה. יש אנשים שממש דורשים, אתה יודע, אתה בא אליי הביתה, אחי, אתה בא אליי לחתונה. נשמה, אני אוהב אותך, מכבד אותך, אני לא בא לחתונה. Love you. לא בא לחתונה. לא בא, אחי. מה אתה רוצה מהחיים שלי? מה נפלת עליי גם אתה? לא בא לחתונה. אל תכריח אותי לעשות דברים נגד מצפוני, נגד הדת שלי, נגד היהדות שלי, נגד האמונה שלי, אחי. אתה לא אמור לפחד מבני אדם. ויש אנשים שהם דורסנים, יש אנשים שהם הבוס. ברוך השם יש לי בוס אחד, ישתבח שמו לעד אחד בשמיים. אבל אם יש לך בוס, אחי, אוי ואבוי אם תראה לו חולשה. לך דבר יותר גרוע מזה שבן אדם מנסה להשתלט על מישהו יותר חלש ממנו ולהרע לו. לא משנה מזה. יש כלל, אלוהים ישיג את נרדף. מי שנרדף ורודפים אותו, השם מציל אותו. לא משנה מזה. אפילו יגוי. רודפים אותו, השם יציל אותו. במה אתה חושב שאתה יותר טוב ממנו? אתה כולך טיפה סרוחה, מאיפה הגעת? איזה רעש וצלצולים אתה עושה? כאבי בטן אתה לא עומד. ללשול קטן אתה מתפרק. למה אתה מנסה להציק לאנשים? אם רואים אותך חלש, אחי, ינסלו לך את המעיים, ינסלו לך. אבל אסור לפחד מבני אדם. אסור לפחד מבני אדם. יש דברים שאסור לך לעבור את הגבול. למשל, בן אדם בא אליך, אומר לך, תשמעו, וזה. יש אנשים שממש דורשים, אתה יודע, אתה בא אליי הביתה, אחי, אתה בא אליי לחתונה. נשמה, אני אוהב אותך, מכבד אותך, אני לא בא לחתונה. Love you. לא בא לחתונה. לא בא, אחי. מה אתה רוצה מהחיים שלי? מה נפלת עליי גם אתה? לא בא לחתונה. אל תכריח אותי לעשות דברים נגד מצפוני, נגד הדת שלי, נגד היהדות שלי, נגד האמונה שלי, אחי. אתה לא אמור לפחד מבני אדם. ויש אנשים שהם דורסנים, יש אנשים שהם הבוס. ברוך השם יש לי בוס אחד, ישתבח שמו לעד אחד בשמיים. אבל אם יש לך בוס, אחי, אוי ואבוי אם תראה לו חולשה.